הר המוריה. העשייה בה בחרת במפעל חייך אינה פשוטה כלל וכלל, אתה דבק בה באופן מלא השראה, בנועם מתוך כבוד אמיתי למקום, אך גם אל האדם באשר הוא אדם. אני מלא הערכה כלפיך ואת פועלך ארוך השנים אני מוקיר, שלך בברכה ראובן ריבלין. נשיא המדינה נבצר ממנו לבוא הערב, עקב עיסוקים חשובים יותר, אבל אנחנו התכנסנו היום כדי לחנוך את הספר החדש של ארנון, הבית, שהתחיל לפני קרוב לעשור, בעמוד במקור ראשון, המוציא לאור, שלמה בן צבי, זה לא הייתה פרוטקציה משפחתית, ביקש דף על, אם אפשר, על הר הבית וירושלים. ואני זוכר שבמדור הראשון, ארנון התייעץ איתי איזה תמונה לשים יפה של ירושלים, בשקיעה, בזריחה, זה החזיק מעמד שניים, שלושה גיליונות, ומאז ועד היום בעצם היה איזה מין זום אין להר הבית עד היום. ויש הרבה מדורים בעיתונות, יש ויכוח ארוך שנים האם עיתונות היא משפיעה או היא בעצם פס הקול שמלווה את החיים שלנו, ותתפלו, אני חושב שרוב העוסקים במלאכה יסכימו שהכלבים לרוב נובחים, והשיירה עוברת גם אם הכלבים הם מה שנהוג לקרוא כלבי השמירה של הדמוקרטיה. אני לא בטוח שזה המקרה של דף הבית. לדעתי, חוקרים שיבואו בעוד 20, 30, 50, 100 שנה, ויבחנו את הקשר בין המקום של הר הבית בשיח הישראלי, בין מספר העולים להר, בין מספר הדיונים בכנסת, יגלו ממש מתאם סטטיסטי בין פרסום המדור הזה לבין מה שקורה על ההר. וכאשר המדור הזה מונח בפנינו בדמות ספר של הוצאת סלע מאיר, אז זאת סיבה למסיבה, או לפחות לדיון. אז אני מתכבד להזמין קודם כל את הרצל מקוב, ראש מרכז מורשת מנחם בגין, שמארח את הערב הזה. ערב טוב, ברוכים הבאים למרכז מורשת מנחם בגין. נהוג הרי לפתוח בזכות האכסניה, אבל חשבתי שזה יראה לא טוב אם אני אעשה את זה. ולכן אני רוצה להגיד שתי מילים על המתארחים פה הערב מבחינת המוסדות השותפים. אני רוצה קודם כל לומר יישר כוח להוצאת סלע מאיר. אני חושב שבנוף של המחנה הלאומי היה חסר זה שנים רבות הוצאה לאור שעוסקת בהוצאה לאור של ספרים, ספרי הגות, שמבטאים מחשבות, כיוונים, רעיונות לאומיים. זה נכון בעיקר, לא רק בעיקר, רק במחנה הלאומי הלא דתי. המחנה הלאומי הדתי משופע בהוצאות לאור ובכתבים, אבל יש גם איזה שניים, שלושה שרואים את עצמם כלא דתיים ורואים את עצמם עדיין כלאומיים, ולהם היה חסר המקום הזה. לפני הרבה שנים היו הוצאות כאלה, אבל הם התייבשו, הוצאת הדה, הוצאת קרני, אבל ההוצאות האלה התייבשו, וישר כוח לאנשי סלע מאיר על המפעל הזה שאותו הם מרימים. ובשותפים השניים אני רוצה להביע הערכה למשפחת סגל. קודם כל, כל היום אחר הצהריים ובערב, הבנתי שאנחנו הערב יכולים להיות רגועים. כי אם עמית נמצא פה, שום דבר בפוליטיקה לא יקרה. מי יעיז לעשות משהו שעמית לא יכול מיד לדווח על זה? וגם בהר הבית לא יקרה שום דבר, כי יש מי שמדווח כאמור בדף הבית אחת לשבוע מה קורה, ואם הוא לא יהיה בעניין, אז גם בהר הבית כנראה אין איזה תזוזות דרמטיות. שמענו שאולי יאסרו על יהודים שוב לעלות, אבל זה כנראה לא יקרה הערב. ואני לא יודע אם זה בתחום הדיווח של עמית או בתחום הדיווח. ועכשיו רשו לי לומר מספר מילים לגופו של נושא הערב.
ב-1968, יום ירושלים הראשון לאחר שחרור העיר, נואם מנחם בגין בוועידת תנועת החירות שמתכנסת בעיר העתיקה בירושלים. הוא כינס את הוועידה שם, הוא פעם ראשונה מגיע לוועידה של תנועת החירות כשהוא שר בממשלת הליכוד הלאומי, קראו לזה אז, והוא פותח במילים האלה. לפני 1898 שנים, 9 שבועות ו4 ימים, הוא נטע להיות מאוד פדנטי בתאריכים שהוא התייחס אליהם, עמד הר הבית המשקיף עלינו הלילה הזה בלהבות. הלגיונות של האדיר בצבאות העולם ההוא, צבא רומי הכובש, הדורס, הרומס, הסתערו על אחרוני הלוחמים היהודיים, ולאחר שפרצו את החומה החיצונית הראשונה ואת החומה השנייה, הגיעו עדי ההיכל ושלחו בו אש. יוסף בן מתתיהו מספר לנו כיצד היו מסתערים הלוחמים היהודים על לגיונות שלמים של רומי האדירה, ואימת חיילי הקיסרות הכובשת לא הייתה ניכרת בפניהם. ואני מדלג, אבל עדות חשובה יותר באה אלינו לא מפיו של היסטוריון שהוא מבני ישראל, אלא מעטו של היסטוריון נוכרי, שונא ישראל קדמוני, הלא הוא פוביליוס קורניליוס טקיטוס, המתאר את עבודת האלילים של בני העמים ואת אמונתנו אנו באל אחד שאין לו גוף ואין לו דמות הגוף, והוא אשר ליווה את מלחמת היהודים ברומאים, וכך הוא כותב על הדברת יהודה וראשית המצור על ירושלים. ואז עובר מנחם בגין לציטוט דבריו בלטינית, שפת העם הרומאי. אני לא אעשה לכם את זה הערב. אחר כך הוא מתרגם. אבל הוא אומר, אין לכחד במקום הזה, כשאנו שומעים הלילה את שפת רומי העתיקה, ואחר נעביר אותה ללשון עבר, העתיקה הימנה, יש התרוממות רוח אלי גבהים שאין להם לא מימד ולא שיעור. יהודים, הלגיונות אינם, שפתם מתה, אנחנו פה, לשוננו חיה. אולי צריך לעתים פרופורציות על מצבנו, על מצב הדברים כפי שהוא, לעומת מצב הדברים כפי שהוא היה. בהמשך הדברים, מנחם בגין אומר שהסיבה למפלה מול הרמאים הייתה הפילוג בתוך כוחות הלוחמים. ואילו אחת הסיבות לניצחון הגדול במלחמת ששת הימים ולהזדמנות לשחרר את שטחי ארץ ישראל שהיו אז תחת שלטון ממלכת ירדן ואת ירושלים בירת העם היהודי, הסיבה היא האחדות. כאשר עם ישראל מאוחד, יש לו כוחות שמנם בנמצא, וגם כנראה סייעתא דשמיא. לכן כשאנחנו ניצבים בפני מאבקים לא פשוטים, כדאי לנו לזכור את כוח האחדות ואת מה שהאחדות מביאה איתה. אני רוצה לאחל לכם, קהל נכבד, הנמצא כאן באולם שעבר בתקופה האחרונה שיפוץ, וזהו האירוע הראשון בעצם שאנחנו עושים בו מאז השיפוץ, וגם לצופים בנו בזום, ערב מהנה ומפרה. תודה רבה.
ועכשיו סגנית עורכת מקור ראשון, אורלי גולדקלנג, בבקשה. ערב טוב. לפני 14 שנים, כשמלאו 40 שנה לשחרור ירושלים, ריאנתי לכתב העת נקודה את חנן פורט, איש כפר עציון וממקימי גוש אמונים, שזכה גם להימנות עם הצנחנים משחררי העיר. פורט תיאר את מהלך הקרבות בגבעת התחמושת, את הלילה במלון אמבסדור ואת כיבוש העיר למחרת. הוא תיאר אובדן חברים לוחמים, את נפילת מפקדו הנערץ ואת הריצה המקרית כמעט לכיוון הר הבית. בדרך להר הבית כבר לא הייתה לחימה של ממש, ענה פורט לשאלתי כיצד נכבש ההר. הליגיון חוסל, פה ושם היו יריות בודדות לעבר הכוח, לא יותר. הגענו דרך שער האריות ובהר הבית ריכזנו שבויים. ואז כולנו נכנסנו לתזזית וחיפשנו את הדרך לכותל המערבי. פורט התכוון להמשיך לגולל את סיפור הכיבוש המרגש ההוא, אבל אני קטעתי אותו. רגע, רגע, אתם על הר הבית ואתם מחפשים את הכותל, שאלתי? פורט היה נבוך מעט, חייך וסיפר שביקורת דומה רק חריפה יותר, ספג מישראל אלדד. במקום לאחז בהר הבית חיפשתם את הכותל, אמר לו אלדד. בכך הפכתם את הר הבית לקפנדריה, דבר שלא יעשה למקום תפילה קדוש. אלדד קרא לזה הקפנדריה ההיסטורית. פורט ענה לו, ואז גם לי, מבחינה היסטורית זו לא הייתה קפנדריה, מפני שעם ישראל לא היה במדרגה של הר הבית, אלא במדרגה של הכותל. הכותל חי באומה, קיר הדמעות קראו לו, הוא היה מקום התפילה והתחנונים, 2000 שנה הוא היה כותל תפילות, מיתוס, כך אמר פורט. אני חושבת שבזכות אנשים כמו ארנון, ידעתי בכלל לשאול את השאלה הזאת, להרגיש אותה מהלב הכואב, בפנים. לבסוף מצאו הלוחמים מדרגות לולייניות שהובילו לכותל, הרב גורן אמר תפילת יזכור לנופלים, ומיד קרא, עכשיו אומרים הלל. 54 שנים אחרי אותה תפילה, חבורה עקשנית ומלאת אמונה, מבקשת להשיב להר את כבודו. תפילת הלל לא נאמרת עליו עדיין. גם קולות השופר כבר נדמו מזמן. אבל יהודים עולים להר הבית, מבקרים בו, קושרים נפשם בנפשו, עד שיחיה בלב האומה. מטפסים בנחישות ממדרגת הכותל למדרגת הר הבית. מבקשים תיקון. מזה 9 שנים וחצי, העיתון מקור ראשון מתכבד בטור ייחודי, דף הבית, שיש בו כל מה שצריך לדעת על הר הבית וגם על ארנון סגל, יוצרו. הטור הזה הוא ממילא גם הספר שיצא בעקבותיו, חושף רובד היסטורי וארכיאולוגי מהר הקדוש, כמו גם רבדים של התאמרות ופגיעה בנאמנים לו. הוא משלב געגוע מבית לוי וסקרנות סגלית בריאה וחסרת גבולות. הכל יש שם. בטור הזה. אבל מעל הכל יש בו אמונה. הרבה מאוד אמונה. לא רק בצדקת הדרך, לא רק בעבודה העיתונאית החושפת בלי פשרות. יש בו קודם כל אמונה פשוטה, בסיסית, שכל כולה תשוקה לקרבת השם. בערב חגיגי זה אני מבקשת להודות לארנון על העבודה הנמרצת והנחושה, שלא להוריד מעל סדר היום את הבורו של עולם. עבודת הקודש הזו שבכתב ושבחפות הרגליים היחפות, על ההר, או תשיב כהנים לעבודתם, ולוויים לשירם ולזמרם, וישראל ישובו לנביהם. ותודה שזיכית אותנו לקחת בזה חלק. המוציא לאור של הספר, קבוצת סלע מאיר, הוא רותם סלע. רותם, בבקשה. שלום, ערב טוב לכולם. כמו שעמית רמז, אנחנו, כל האנשים, אני מתאר מרוב מוחלט לפחות של האנשים שנמצאים באולם הזה, בילו שעות מהימים, ודאי השבועות האחרונים, בשיחות סרק על מה שמתנהל במערכת הפוליטית. מאן דהוא, יכנס לקואליציה בלתי מתקבלת על הדעת הזאת, או אחרת, אם פלוני יפרוש ממפלגה של אלמוני, והאם זה הגון, נכון, ראוי.
זה הגיוני. בסופו של דבר, יש הרבה מאוד סיבה להתאם בתוכן הזה של מה שקורה בפוליטיקה הישראלית. האנשים האלה, המנהיגים הפוליטיים שלנו, הם האנשים שלכאורה יעצבו את דמותה של הארץ. זה המנדט שנתנו להם. אבל אני, ועוד פעם, אתם יכולים לקחת את זה בערבון מוגבל, כי אני מול, אז אני קצת מוטה. אני לא חושב שזאת התמונה. אני חושב שאותם אנשים, אותם מנהיגים פוליטיים, כדוגמה, לא נוהגים בארץ שאנחנו חיים בה. הם יותר דומים לצינורות. יש רעיונות ותכליות שנמצאים ונפרסו והוסמו שם לפני שהם באו, והם פשוט לפי גודלם, כישוריהם, אופיים, מדדים או רצים, זוחלים או נופלים לכיוון מימוש אותו תכלית או רעיון. האנשים האמיתיים, שאני חושב שיש להם את חלק הארי בייצור המציאות שאנחנו חיים בה וייצור המציאות שנחיה בה, זה אנשי הרעיונות, זה החולמים, זה אנשים שבסופו של דבר קובעים, לא רק לאותם פוליטיקאים, אלא גם לנו, את גבולות האפשר. לי יש הזכות, ואני מאוד שמח להיות פה בערב הזה, לי יש את הזכות לעבוד בחודשים האחרונים עם ארנון סגל על ספרו הבית. ארנון הוא מוסד, הוא אדם שמקדיש את חייו לאחד הרעיונות, התכליות הכי חשובות שאפשר להקדיש כאדם יהודי בארץ ישראל. לבוא ולבנות עוד קומה, בינתיים בדמיון, מעל המציאות הגשמית, החומרית, המערבית, הרגילה שאנחנו חיים בה עכשיו. אני יכול להגיד על עצמי, שאם אני שם את אורי צביר גרינברג בצד, רוב המילים שנכנסו אליי לראש וללב, שקשורים להר הבית, נקראו בימי חיי הבוגרים, מתוך המקלדת של ארנון, ואני מודה לך מלבד על הספר על זה, ועל העבודה החשובה שאתה עושה. ואני בטוח, שיגיעו ימים גדולים שבהם יקרו דברים מעניינים על ההר ופה בארץ הזאת, יהיה לך בדבר הזה מניית זהב על מה שאתה עושה. אז תודה לך, ואני קורא לכם, ועוד פעם זה כחלק מהמחויבות שלי כמול, אם לא קראתם ורכשתם את הספר, אתם מוזמנים לעשות את זה אחרי האירוע. תודה רבה, ערב טוב. נעבור לתוכן, לתכלף, לתוכן הערב הזה, ונתחיל מהפן המקצועי, נגיד ככה יותר, מהפן של המחקר, וכהקדמה לפאנל שנערוך פה עוד מעט, נזמין את המומחים לדבר, פשוט להציג בקצרה את מה שיש להם לומר, מה שגם מקצת ממנו התפרסם בספר. אז קודם כל, דוקטור אסף אברהם, ארכיאולוג, חבר טוב, על ההיבטים היהודים באסלאם בנוגע להר הבית. בבקשה. קודם כל, ערב טוב. ראשית, אני רוצה לברך את ארנון על השקת הספר, ספר הבכורה, ואני מאוד מקווה שנזכה לראות את הספרים שעוד יבואו בהמשך. אני אדבר בקצרה ממש על סוגיית הבנייה של כיפת הסלע, שבעצם השלב הבא יהיה בעצם הדיון יחד עם ארנון. אוקיי. אז ודאי שמתם לב שמבנה כיפת הסלע נהדר מכריכת ספרו של ארנון. הוא גם לא מופיע בתוכניתם של יהודה עציון ויורם גיסבורג, שאנחנו עוד כמה דקות נזכה לראות. עובדה הזאת אינה מפתיעה. דומה כי העניין נעוץ ביחוס המבנה לעולם ולתרבות זרה, שונה, אשר לכאורה רחוקה מן האמירה היהודית. וכאן עולה השאלה, האמנם?
הדעה הרווחת והמקובלת בעולם המחקר נוטה לייחס את בנייתו של מבנה כיפת הסלע לראשית ימי האסלאם, התקופה הרומאית, תקופה בה הדת המוסלמית רק החלה להתגבש ולהתעצב. כתובת ההקדשה של החליף החמישי, עבד אל-מלק. בתוך מבנה כיפת הסלע, על פנים קירותיו רשומה כתובת בערבית המתוארכת לשנת 72 להיג'רה, היא הספירה המוסלמית. המקבילה לשנת 692 לספירה הנוצרית, זמן שלטונו של החליף החמישי, עבד אל-מלק. הכתובת עוסקת בשבח והלל לעלה האחד והיחיד ולמוחמד שליחו, ומסתיימת בציון המשפט, הכיפה נבנתה על ידי משרת האל עבד אל-מלק. שמו אגב הוסר מאוחר יותר והוחלף עם שם החליף אל-מאמון. כתובת זאת היא המשענת הארכיאולוגית העיקרית כיום לייחוס זמן בנייתו או חנוכתו של המבנה. נדגיש שוב כי הכתובת מציינת את זמן בניית הכיפה ולא את זמן בניית המבנה, ולעובדה החשובה הזאת נגיע עוד מעט. מנקודת מבט ארכיאולוגית, התוכנית האדריכלית של המבנה וכן הפריטים הארכיטקטוניים המצויים בו, מתאימים לסוף התקופה הביזנטית. חלקם אף מיוחסים לתקופה הרומית המאוחרת. כמובן שברבות השנים המבנה עבר שיפוצים ושינויים, בעיקר בעיטורים הרבים שנוספו לו, אולם תוכניתו המקורית נשארה כשהייתה. הדעה המקובלת במחקר נוטה להכיר בשטח הר הבית בתקופה הביזנטית כשטח עזוב ולא מיושב. במפת מדבר שנחשפה בעבר הירדן ומתוארכת למאה השישית לספירה, אנו רואים תיאור מפורט של העיר ירושלים, ונראה כי מתחם הר הבית כלל לא מצוין בה, ולכל הפחות אינו מודגש. עדות זאת מצטרפת גם לספרות צליינים, המציינים כשטח הר הבית נותר עזוב ושומם, כאות התגשמות נבואתו של ישו על חורבן המקדש. במפה שייר פרופסור יורם צפריר, נראה שוב תיאור תוכנית העיר ירושלים בתקופה הביזנטית, כאשר שטח הר הבית מצוין כעזוב. בשנים האחרונות נשמעות דעות חדשות מחקר, הקורות לבחון מחדש את ההנחה ששטח הר הבית נותר עזוב ושומם. כך לדוגמה, הארכיאולוג צחי דבירה, שנמצא כאן אגב, הציג צילומים מארכיון מחלקת העתיקות המנדטורית של פסיפסים שנתגלו במהלך עבודות שיפוץ מתחת לריצוף של מסגד אל-אקצא, ואף תארחם למאה החמישית לספירה. בנוסף, בפרויקט צינון האפר מהר הבית, המנוהל ידי מר דבירה ודוקטור גבי ברקאי, נתגלה ממצא עשיר ומגוון מהתקופה הביזנטית, אשר לטענתם עשויים לשקף פעילות ענפה בשטח ההר באותה תקופה. בדיון על תולדות הר הבית ומבנה כיפת הסלע, קיים פרק זמן קצר וייחודי, רווי במוראות ורצוף בדרמה, אשר רק מעט מאוד עסקו בו. פרק הזמן המדובר אינו ימיה של ירושלים לאחר כיבוש הפרסים הססנים בשנת 614. חוסרו השני, מלך פרס, הצליח לפגוע בשלטון הביזנטי לפרק זמן של שנים אחדות, כאשר בשנת 614 הגיע עם צבאותיו לשערי ירושלים, ולאחר 20 ימי מצור הצליח להפיל את חומות העיר. לפעולות הצבאיות הצטרפו גם תושבים יהודיים מכל הארץ, אשר זיהו הזדמנות לנקום ולשחרר את הארץ מהשלטון הביזנטי המדכא. כאות הערכה לעזרתם של היהודים, הוא עבר השלטון בעיר לידם. דרמטי למדי. קשה לדמיין ודאי את הרגשתם של היהודים באותם ימים. לאחר שהיו מנועים במשך מאות שנים מלהתיישב בירושלים, פתאום נמסרו מפתחות העיר לידם. הד למאורעות הזמן נתגלה לאחרונה בשנת 2013 בחפירות שבוצעו באתר האופל בירושלים על ידי הארכיאולוגית דוקטור אילת מזר. במהלך החפירה נתגלה מטמון מטבעות זהב, ובו גם מדליון זהב גדול עם סמל מנורת המקדש, אשר כפי הנראה שימש כקישוט בספר תורה. מחקר המטבעות והפריטים הנוספים שנתגלו העלה מסקנה כי ככל הנראה מדובר באוצר שהובא במיוחד לירושלים על ידי שליחי קהילה יהודית, כחלק מן המאמצים המשותפים של קהילות יהודיות שונות לכונן מחדש שלטון יהודי בעיר. השאלה המתבקשת היא, מה קרה בהר הבית באותו פרק זמן, והאם ננקטו פעולות להקים מחדש את המקדש? כאמור, קיימת עננה סביב התקופה הקצרה של שלטון יהודים בירושלים לאחר שנת 614.
את מעט המידע למאורעות אנו שואבים כיום בעיקר ממספר פסוקים בספר זרובבל, אשר בעיני חוקרים רבים מקובל לייחס את זמן כתיבתו לימי הכיבוש הפרסי, וכן מספר פיוטים מהגניזה הקהירית, אשר אף הם נתפסים כמייצגים את אותה תקופה. בין התיאורים השונים אנו מוצאים רמזים לחידוש עבודת הקורבנות, וכן לקיומו של מבנה תפילה מקודש בהר הבית. בצילום שמובא כאן, שזה מוזיאון ליד סן אנטוניו בטקסס, אנו רואים תיאור של מבנה מתומן כפי שמצוי באזורים רבים בעולם. נציין שוב שמבנים אוקטוגונליים מתומנים היו נפוצים בתקופה ביזנטית, אולם הם לא נשאו כיפה, אלא גג משופע וקטע מרכזי מוגבה, בדומה למה שאתם רואים בתמונה. אם אכן בנו היהודים מבנה מקודש בירושלים באותו פרק זמן קריטי, דומה כי נדרשה החלטה מהירה לבנייתו עקב מאורעות הזמן וניצול ההזדמנות. תוכנית המבנה המסוכך מעל אבן השתייה עשויה הייתה להוות פתרון נאה, אולי כפתרון זמני. אנחנו גם לא יודעים מה הייתה בקיאות שלהם במסכת מידות לתורך העניין, התואם גם את רוח התקופה. כעבור שנים בודדות, סביב שנת 617, הפרסים החלו נסוגים מהחלטתם הנוגעת לשלטון היהודים בעיר, והחלו לפעול להשבת שליטתם של הנוצרים בירושלים. התהליך הושלם עם חזרתו של הקיסר הרקליוס לירושלים בשנת 630. לאחר חזרתו של הרקליוס נערך טבח ביהודי העיר שנשארו בה. לא ברור מה היה יחס השלטון כלפי הפעולות שננקטו במתחם הר הבית. פרופסור פרנסיס אדוארד פיטרס מאוניברסיטת ניו יורק הציע את האפשרות כי מבנה כיפת הסלע נבנה כמבנה כנסייתי על ידי הרקליוס בעצמו, כהתרסה על הניסיון היהודי לקומם מחדש את המקדש בהר הבית, אולם אין מקורות נוצרים מהתקופה או לאחריה יכולים לתמוך בהצעה הזאת. על כל פנים, שלטון הנוצרים הביזנטים בעיר לא נמשך עוד זמן רב, וכעבור שנים אחדות נכבשה העיר שוב, הפעם על ידי המוסלמים. האסלאם, אשר צמח במדבריות ערב בראשית המאה השביעית, החל פורץ מערבה. כבר בשנת 636 ניצבים הגייסות המוסלמיים סביב ירושלים, וכעבור שנתיים של מצור נכנעים תושבי העיר הנוצרים. אומר איבן אל-חטאב, החליף השני, מגיע לירושלים רחוב על גמל ולבוש בגדי אור פשוטים. בכניסתו אל העיר, מבקש ממלוויו לכוון אותו ישירות למתחם הר הבית. שם מצווה על שיקומו של המתחם. בתוך שנים אחדות, כפי הנראה בימיו של החליף מואביה, שנת 660, החלו פועלים לבנייה נמרצת מאוד במתחם הר הבית. ונראה כי בשלב זה שני המבנים המרכזיים בו, מבנה כיפת הסלע ומסגד אל-אקצא, כבר עומדים על תילם. ואם אכן נבנה מבנה מעל אבן השתייה בתקופה הקדם-אסלאמית, נראה כי הכיפה הינה תוספת מאוחרת בימיו של החליף עבד אל-מלק, חלק מרצון להאדיר את המבנה. ניכר כי היחס אל מבנה כיפת הסלע היה כאל מקדש ממש, המכונה במקורות המוסלמיים בשם בית אל-מקדס. של הנושא הזה אני כתבתי ופרסמתי גם כתובת מחברון שמתארת את המבנה בשם הזה, בית אל-מקדס. בערבית. על פי מקורות מוסלמיים, במבנה כיפת הסלע התקיימו טקסי פולחן, ברוח טקסי הפולחן המקראיים, בימים שני וחמישי. נראה כי מעורבותם של היהודים בטקסים אלו הייתה משמעותית. במרוצת השנים שלאחר הכיבוש המוסלמי, יהודים מורשים להתפלל במתחם הר הבית ואף בכיפת הסלע. היחס של היהודים אל המבנה עיקרו יחס של קדושה כציון מקומו של המקדש. סמל מדפיסי ונציה, שזה בעצם תחרית על גבי עץ ששימש להדפסה של ספרי קודש, וכמוהו סמלים דומים, חלקם גם מארץ ישראל, מבטאים יחס, את יחס הקדושה למבנה כיפת הסלע. יחס זה כפי הנראה היה רווח מאוד לאורך ימי הביניים. כך לדוגמה הרמב״ם בביקורו בהר הבית מציין, נכנסתי לבית הגדול והקדוש והתפללתי בו. לסיכום,
קשה עדיין להכריע מי בנה את כיפת הסלע, ומה היו המניעים לבניין זה, אולם הקשר של המבנה אל המקום, אל מקום המקדש הקדום אינו מוטל בספק. בין אם היו אלו יהודים, נוצרים או מוסלמים שבנו אותו, ניכר כי תכליתו הייתה ועודנה להוות מרחב של קדושה וזיכרון. תודה רבה. תודה לדוקטור אסף אברהם, ותודה על היכולת לתמצת חידושים שבאמת עמל עליהם שנים בהבזק, ככה במבזק קצר, אני מקווה שנוכל להרחיב את זה עוד מעט, ויהודה ציון, אולי מוותיקי פעילי הר הבית, ומוביל לאורך עשרות שנים את המאבק למען הר הבית, שיספר על תוכניות העתידיות, על תוכנית ירושלים הבנויה, שהוא וצוותו עמלים עליו כבר שנים ארוכות. ערב טוב. אז גם אני אפתח בתודה מכל הלב לארנון, שזיכה אותנו בספר המאגד דברים כל כך יקרי ערך. וארנון משול בעיניי למעיין הגיחון, או לעין פועם, שכל שבוע נותן לנו גיחה, פעם לעבר, פעם לעתיד, כמו שכתוב, שיצאו מים חיים מן המקדש, חציים אל הים הקדמוני, מה שהיה פעם, וחציים אל הים האחרון, מה שיהיה בעתיד. וזכיתי יחד עם יורם גינסבורג ואחרים, יורם ידבר עוד מעט אחריי, לתרום מבט לעתיד, חשיבה לעתיד, מה ואיך צריך להיות לא רק הר הבית, אלא ירושלים, מטרופולין, ירושלים כולה, כעיר האלוהים החדשה, עתיקה חדשה, מתחדשת. אז העמידו לרשותי דקות ספורות לשוחח על עניין ש... אנחנו עמדנו עליו איזה שש שנים, אבל עם ישראל עמל עליו אלפי שנים, ונראה איך לעשות את זה. אולי ניתן תוכנית כזאת. נקדיש דקה או דקה וחצי לכל אחד משלושת המורים שלנו לתוכנית הזאת, ואחר כך ננסה לתת מבט קדימה. ובכן, המורה הראשון, איך לא, הוא דוד המלך. דוד ששאף בכל נפשו ומעודו לבנות את המקדש, וכאשר הוא הציע את העניין בפני נתן הנביא שליווה אותו, אז התגובה של נתן הייתה ספונטנית וחיובית, כל אשר בלבבך, לך עשה, קדימה לדרך. אבל בלילה קיבל נתן נבואה מעת השם, וחזר למחרת עם צו מניעה או צו דחייה, שלא אתה, דוד, תבנה את הבית, אלא בנך שלמה הוא, שיבנה, ואומר דחיית הדברים בדור אחד. ויכולנו לחשוב שדוד קיבל פטור, והוא יכול להרים את רגליו על הקורסה ולומר, אני עשיתי ואני מנוע, אז נעשה דברים אחרים. אבל אנחנו קוראים פרקים שלמים, דברי הימים, שדוד לא לקח חופש כלל וכלל, אלא הכין חומרים לבנייה, עצים ואבנים, זהב, כסף, נחושת, ברזל, ארגן את העם למשמרותיו, את הכהנים ואת הלוויים ב-24 משמרות, ארגן מבצע גיוס כספים נמרץ, ועל כולנה, בסיום הפרקים, כתוב שם, ויתן דוד לשלמה בנו את תבנית ההיכל ותבנית כל כליו ותבנית כל אשר היה ברוח עמו. מהי תבנית? תבנית היא תוכנית, כי בעולם העתיק תכננו בעזרת מודל, שהקימו אותו בקנה מידה, תבנית, חפץ מוקטן, אגב, נמצא כזה בחפירות ארכיאולוגיות בחירבת קייפה, ליד בית שמש, שמייצג את חזית המקדש. וכך דוד בעצם מניח את התשתית לתכנון המקדש העתיד, אם הוא לא יכול לבנות אותו, הרי לפחות הוא יעסוק בתכנונו, שהרי התכנון הוא חלק אינטגרלי מן הבנייה. מורה אחד. מורה שני, קפיצה לוליינית מרהיבה של אלפי שנים, בנימין זאב הרצל.
בנימין זאב הרצל מוליך את התנועה הציונית, גם בחזון וגם במעשה, לאורך שנים קצרות ואינטנסיביות ביותר, עד מותו ב-1904. שנתיים קודם, הוא שוב, אפשר להגיד, קצת לוקח, זה לא לוקח חופש, אבל מחליף מוד, ועל שולחן הכתיבה שלו מוליך שני אנשים אל ארץ ישראל, כאמור בשנת 1902, והוא חוזה את המצב 20 שנה קדימה, מה שאנחנו לא העזנו לעשות בתוכנית שלנו. והם מגיעים אל ארץ ישראל בספר אלט נוילנד, וחוזים בהצלחתה, כמובן, השלמה של התנועה הציונית, שהביאה את עם ישראל לארץ ישראל והביאה פריחה לכל הארץ. והנה פרק מרכזי לקראת סיום הספר, שני האנשים האלה מתקרבים לירושלים, מכיוון הר הזיתים, ומה הם רואים מזדקר בולט לנגד עיניהם, אם לא המקדש. זאת אומרת, הרצל לא מעלה על דעתו גאולה ציונית ללא מקדש. המקדש מתואר שם כבניין רב פאר, עם מזבח נחושת, אבל גם עם כמה עיוותים ותמיהות שמרחיקים אותו מהצורה שאנחנו, אם אפשר לומר, אנחנו רגילים לראות או לצפות מה יהיה במקדש. אני לא אפרש את כל הדברים האלה, אני מזמין אתכם לעיין בספר אלט נוילנד. אולי עוד הערה אחת, שהרצל, כאמור, לא דמיין גאולה ללא מקדש, ברור שצריך להיות מקדש, אבל חבל היה לו לבנות אותו על חשבון מסגד אומר, כפי שהוא קרא לכיפת הסלע, בטעות, ולכן הוא בנה אותו ליד, מה ששימש מושא לביקורת ואפילו לעג חריף של אחד העם כלפיו, ואמר לו משפט מאוד כואב, שאפשר לחשוב עליו הרבה, היהודים יכולים לחיות 2,000 שנה בלי מקדש, אבל רק תגיד להם להזיז את המקדש כמה מטרים מהר הבית, אין לך סיכוי שיקבלו את זה מידיך. ולצערנו צדק בזה, אם כי אנחנו מוזמנים להפריך גם את הרישה שלו, ולא להשלים עם מצב של אין מקדש. זהו המורה השני. המורה השלישי, אני שוב מדלג כמה עשרות שנים, והפעם ברצינות מלאה, יהודי שאני מקווה שכאן באולם רבים מכריו או מוקיריו, ואם הם לא רבים אז אני מקווה שירבו. הלא הוא שבתאי בן דוב, שזכיתי להדיר את כתביו לאחר מותו. שבתאי בן דוב היה גאון אוטודידקט בקנה מידה של אחד בדור, ובין יתר חיבוריו הרבים, הוא הגיב על מאורעות היסטוריים, בדרך כלל בחיבורים הגותיים, על מלחמת ששת הימים, הוא הגיב בחיבור שהוא קרא לו על תכנון ירושלים, או בעצם היה צריך להוסיף על תכנון ירושלים העתידה, תוך כדי זיהוי מהיר ביותר של העיוות בכך שעם ישראל מקדש את הכותל במקום את הר הבית, ותוך כדי תכנון של שיקום בית הבחירה והפיכת פניה של העיר, אל בית הבחירה, דיינו לסרטט אותה במעגל, הנה בדיוק אני רואה כאן, תוך כדי מוקרנות השיקופיות של התוכנית, שאין לי זמן להתייחס אליהם אחת לאחת, אבל תראו שההתייחסות היא התייחסות מעגלית, כאשר העיר היא כמו כתר סביב נקודת הליבה של הר הבית והמקדש. זה הוא עשה בספרו ההגותי, וכשערכתי את הספר הזה, אמרתי לעצמי, שיום יבוא ונתמסר לפרויקט של תכנון העיר בצורה מקצועית עד כמה שניתן, ובצורה של אגד תוכניות מצד אחד, הייתי קורא להם כלים, ותוכן, מאמרי תוכן שמסבירים מה יהיה בכל אחד ואחד מן הפרויקטים הממלכתיים שאנחנו נתכנן בירושלים העתידה, כאשר העיקרון ששמנו לנגד עינינו זה שכל דבר שיש לו קרבה רוחנית וזיקה רוחנית להשראת השכינה במקדש, צריך להיות גם קרוב פיזית ולהביט אל המקדש, דהיינו לקבל את אורו או לקבל מכוחו. וכך הוקף המקדש בתוכניתנו, יורם תרם לזה הרבה מאוד חשיבה פוריה, במעגל שכינינו אותה שם הסדרות המלכותיות סביב הר הבית, למעשה כל אגן הצפייה שצופה אל המקדש, מה שחזל כינו קודם מן הצופים ולפנים.
וכל השטח הזה הוא שטח אקסקלוסיבי בליבה של ירושלים, וכמובן בליבו המקדש, כאשר אליו וממנו מוליכה המערכת של הסעת המונים אל מחנות העולים השונים, שקולטים מיליונים של עולי ההר, ועסקנו גם בחישובים של המתמטיקה של התוכנית הזאת. וכך להחזיר, חשבנו, ואנחנו עדיין חושבים, להחזיר לעיר את המשטר הזה שהיא צריכה וחייבת לקלוט מיליונים של עולי רגלים ברגלים, ולחזור להיות עיר מצומצמת יותר, אבל עדיין מאוד מאוכלסת בין רגל לרגל, ובאופן כזה לתת לה את החיים החדשים, אם אפשר לומר, סביב המוקד של השראת השכינה, סביב המוקד של המקדש, שיחזור וייבנה באתרו ובאתרו המדויק. אפשר לומר שאנחנו עדיין, ובדקות הספורות האלה אני לא אעסוק בקינה וקטגוריה, אנחנו עדיין בעולם של, או באווירה רעיונית ומעשית של מחסומים ושל עיכובים ושל מניעות, שעדיין לא מאפשרים לנו לגשת אל בניין המקדש בפועל. אני אגב סבור שכיוון שהבעיות מתוצרת ישראל, אז גם הפתרונות צריכים להיות מתוצרת ישראל, ופחות תולה אותם בדברים האובייקטיביים, כגון אויבי ישראל למיניהם. הכל מתחיל ונגמר בנו, בליבנו וברצוננו. אבל בכל אופן אני כן רוצה לומר, ובזה אני חותר לסיום, איך נאמר זאת, אם לקחו לנו את, או מנעו מאיתנו, או עדיין מונעים מאיתנו את הבנייה בפועל, הרי שאת שולחן הסרטוט, את יכולת החשיבה, ולתת דרור לדמיוננו, משהו השתבש, לתת דרור לדמיוננו כדי לבנות את העיר בחזון, את זה ברוך השם לא לקחו מאיתנו, והמהלך הזה הוא חלק אינטגרלי מן הבניין, מפני שבניין שיבנה ללא תכנון, הוא גם ייראה ככה בהתאם. ולכן זהו מה שהוליך אותנו והפעיל אותנו. לצערי, באופן טכני הפרויקט הזה נקטע, ובשנים האחרונות הוא לא מתקדם, אבל אנחנו גם מאמינים וגם פועלים לכך שיהיה חילוץ, אם מישהו מיושבי האולם יכול לסייע בזה, אז נתקדם בעזרת השם לספר, שיהיה ספר ירושלים הבנויה, שיציג את כל התוכנית הזאת אחד לאחד בצורה מושכת ומרשימה, שיהיה ראוי לבוא בכל בית בישראל, ומן הספר שיהיה מעין פרוספקט למעבר מן התוכנית אל הביצוע, ומי ששואל מתי, אז השאלה הזאת כבר נשאלה על ידי חכמים, במקורותינו, והתשובה היא חד משמעית, היום, אם בקולו תשמעו. אז הלוואי שנשמע לכל הלב מבפנים, ולכל השם שעוטף אותנו מבחוץ ומלמעלה, ונהיה נאמנים לצו הזה שיוליך אותנו מן הגלות לגאולה ומן החידלון אל הבניין. תודה. ועכשיו על תוכנית ירושלים הבנויה, נמשיך לשמוע מיורם גינסבורג, בבקשה. ערב טוב לכולם. אני מאוד שמח להיות כאן. אני רוצה להגיד לארנון סגל, יישר כוח, גדול גדול. ארנון, אתה הצלחת לייצר מפה. מפה קוגניטיבית להכרת הביוגרפיה של הר הבית. אז אני רוצה לך תודה רבה בשמי ובשם עם ישראל והאנושות כולה. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל מי שמקדם את חזרתנו ארצה ואת המשך הפרויקט הציוני שמטרתו להגיע
להר הקודש שלנו ולנקודה הסינגולרית שנקראת אבן השתייה בבית המקדש. במשך כל השנים האלה, לפי מה שארנון אמר לי, עלינו מ-3,000 איש לשנה לסביבות ה-40,000, וכמו שאומרים בתקופת הקורונה, זאת עלייה אקספוננציאלית וכן תרבה. אני רוצה להגיד תודה רבה למרכז בגין ולהרצל מקוב על כל היוזמות הברוכות, ואני רוצה להגיד תודה רבה ליהודה עציון, מורי ושותפי לדרך ולכל צוות ירושלים הבנויה. אני רוצה לספר לכם סיפור קצר מאוד. לפני כמה שנים עברנו לשכונת קריית מנחם בירושלים, אשתי ואני, וחיפשנו בית כנסת. כמו שמחפשים כנסייה ברובע, בטורינו או במילאנו, וחיפשנו את הבית כנסת הזה, ולא מצאנו את הבית כנסת הגדול. מצאנו כל מיני קטקומבות קטנות, כוחים קטנים שנמצאים במרתפים ובמקלטים, ומצאנו סדר גודל של כמה עשרות כאלה שהן משרתות מאות של סוגים של אוכלוסיות. ושאלנו את עצמנו, איך זה יכול להיות שאין בקריית מנחם וגם לא בקריית יובל, בית כנסת של הרובע, בית כנסת ממלכתי של כולם. הסיפור השני, יש לנו הרבה חברים שמגיעים מחוץ לארץ, וזוג אחד שהוא מאוד דעתן, שאל את השאלה הבאה, הכיצד יש פה כל כך הרבה מונומנטים בקו הרקיע של ירושלים וארץ ישראל, ואין אף מונומנט בקו הרקיע של ירושלים שמייצג את היהדות? הייתכן? ואמרנו בכאב, כן. ואז שאלנו את זה, החברים שאלו, ולמה זה? ואמרנו, בגלל שהמוסלמים והנוצרים יודעים שמגיע להם, ואנחנו היהודים עדיין לא יודעים שמגיע להם. ועל זה בדיוק לפני 10 שנים, יום אחד אני יושב במשרד, ויהודה עציון מרים טלפון, אני ידעתי מי זה בגלל המיתוס, והוא שאל אותי האם אני רוצה לבוא ולהתאחד בבניית הפרויקט הזה. אז יצא לי מין יציאה כזאת מוזרה, ואמרתי, אני חיכיתי כל החיים לטלפון הזה. כן? לא ידעתי למה, אבל זה קרה. ומאז 2010, אני בעצם יחד עם הצוות, שלנו וחלק מעם ישראל חיים את השאלה הזאת, איך אפשר לחזור הביתה. אני רוצה לנסות ולתקוף את השאלה הזאת כאן דווקא מתוך נקודה שהיא לא מקובלת ולא מושרשת. הנקודה הזאת נקראת המרחב הציבורי. ובמרחב הציבורי יש לנו נקודה אחת נורא נורא חשובה, שהיא שאלת קו הרקיע. קו הרקיע זה בעצם התסרוקת, תסתכלו רגע עליכם, יש פה טורבנים ותרבושים, ויש כיפות, ויש סקנים וזה, אבל יש, לכל בן אדם יש פרצוף. והפרצוף הזה כאן, לפני כן, במאה ה-18 וה-19, לא היה אדם או אישה או גבר שהיו יוצאים בלי כובע על הראש. כי הכובע הזה כאן בעצם סיפר משהו על הזהות של כל אחד מאיתנו. ומה שאני רוצה לשאול, אותנו בזמן שיש לנו, זה את השאלה הבאה. מה מספר לנו קו הרקיע? מה מספר לנו קו הרקיע של מדינת ישראל? את מי הוא מייצג למעשה, מה עם סמלה וזהותו, ומה בנוגע לעתידו של המרחב הציבורי בארץ ישראל בכלל? כשאני קובע שהריבון בשחקים הוא גם הריבון היחיד על פני האדמה. זה המשימה הגדולה שלנו, שאליה עדיין לא הגענו לצערי. אנחנו נרצה לדבר על בניית קו רקיע מונומנטלי, ציוני ויהודי חדש בירושלים ובארץ ישראל, ולהגיד כאן, במקום הזה כאן, בשנה הזאת, שזה הפרויקט הלאומי הגדול, לפחות בעיניי, של הדור שלנו, של כל מי שחי כאן, לייצר את קו הרקיע הזה כאן, ותכף נראה במה מדובר. בואו נסתכל על תכרית עץ של נירנברג, משנת 1450. אנחנו רואים, כמובן, זה לא צילום אמיתי, אלא זה סוג של אידיאל, ואנחנו רואים קו רקיע מאוד מאוד מפותח. מה זה אומר? זה קו רקיע שבעצם מביע את מערך הכוחות הפנימי של העיר. אנחנו רואים בחלק העליון, אנחנו רואים את המצודה עם הארמון, בחלק הזה. אנחנו רואים פה בצד שמאל את הקתדרלה הגדולה,
כמובן בהיררכיה מאוד מסודרת, יש פה עוד כנסייה אחת בצד ימין, וכמובן שרואים את החומות ואת השערים. מה הדבר הזה בעצם מספר? הדבר הזה מספר שהמרחב הציבורי מיוצג הלכה למעשה על ידי הכנסייה ועל ידי הריבון. ובחזרה לחברים שלנו, איטלקים, ששאלו, אז מי בעצם ריבון בירושלים, אם אין לכם ולו, אלמנט אחד שאפשר להגיד עליו, שחודר לתוך הנשמה שלנו, כיוון שהוא מהווה חלק מקו הרקיע. והם אמרו, וגם יד ושם, חבר'ה, זה לא נחשב. זה בתוך האדמה. זה חפור, זה מוסתר, בדיוק כמו המקלטים שמייצרים עבורכם את בתי הכנסיות שלכם. כולם מכירים את מגדל אייפל, מגדל אזרחי, חסר משמעות לחלוטין, רצו להוריד אותו ישר אחרי האקספוזיציה של 1889, ומזל שלא. כן? היום אי אפשר להסתכל על פריז בלי קו הרקיע הזה. אנחנו מסתכלים על איסטנבול, עיר מופלאה, שכולה קו רקיע של צריכים וכיפות מטורפות. לא מגיע לנו דבר כזה? אבל זה מה שכן מגיע לנו. זה המגדל הרביעי של עזריאלי, מגדל הספירלה, שהוא בעצם פי שניים יותר גבוה מהגבוה ביותר היום. זה קו הרקיע של תל אביב. העיר שמתחרה עם ירושלים על הבכורה. העיר שמייצגת את הדת החילונית. שלוש דתות יש בארץ ליהודים. חרדים, חילונים, ואנשים לאומיים יהודים. ולצערי הרב, מי שמצליח כאן, חוץ מהמוסלמים והנוצרים, זה הדת החילונית. היא מצליחה לייצר לעצמה את הסימנים בשטח של הריבונות, שמהווים תמונת ראי לאתוס, הכוונה לאותם ערכים שהם מייצגים אותה. דבר שלנו, לציבור הלאומי והיהודי, אין. מגדלי יו, והחבר היקר, אהוד ברק, עם מגדלי אקירוב, שבעצם מספרים סיפור נורא נורא עגום. הם מספרים סיפור כזה. מה שקרה לקו הרקיע של ארץ ישראל ושל ערינו, זה הפרטה של כל הסקטור הפרטי. כל אותם תאגידים, מ-IBM, דרך תלמה ואוסם, דרך בנק הפועלים, שהשתלטו יחד עם אותם טייקונים ואותם מגדלי משרדים מפוארים שמייצגים את ההייטק. כשאני שואל חברים שלי, מה אתה עושה במקצועך? אני עובד בהייטק. מה אתה עושה? אני מוכר במזנון שם, אבל אני בהייטק. העוני הרוחני של אותם אנשים שמתעסקים אך ורק עם שאלות כלכליות, שזה בעצם האל הגדול של האתוס החילוני. ובעניין הזה כאן, המשימה של יהודה עציון ושלי, הוא לנסות ולהעביר את מרכז הכובד מוול סטריט, ניו יורק, מהבורסה, לעבר מקום השכינה עצמו. מקום שיהיה בית לכל הגויים וכמובן לנו. אבל בינתיים מה שקורה, אנחנו רואים את אותה השתלטות מטורפת של הסקטור הפרטי החילוני על קו הרקיע בארץ. ולעומת זאת, הערבים שיש לנו הרבה מה ללמוד מהם, באום אל-פחם, תסתכלו מה בולט שמה. תסתכלו מה קורה כאן. מכל מקום אנחנו רואים סימנים, ואחרון חביב, מבחינת האלמנטים היפהפיים, הגיע מצ'צ'ניה, אדריכל. יודעים שזה צ'צ'ני לפי ארבעת הצריכים, שאנחנו לא יודעים אם יש שם טילים מתחת או לא, אין, אבל בכל מקרה, אין, בנו את המקום השני בגודלו בארץ, מבחינת כאולם מוסלמי, 2,200 איש נכנסים פנימה בשלוש או ארבע קומות, ופה אנחנו מבינים מה זה נקרא לדעת ולבנות. מרקס דיבר על ההוויה שעוצרת את התודעה. וזה נכון. זה נכון שגם תודעה מייצרת הוויה, אבל כשאני מסתכל על הדבר הזה כאן, ואני רוצה להגיד לעצמי, אני בן אבו גוש, הנה המקדש הצ'צ'ני שלי, הנה המקום שממנו הגעתי, אני מרגיש בבית, ולמה? כיוון שאני יכול להרגיש בתוך. החוכמה הגדולה של קו הרקיע,
הגדול, זה לתת לנו להרגיש שאנחנו בתוך משהו, כיוון שהוא גדול מאיתנו. ולכן קו הרקיע הוא מונומנטלי. מונומנטלי, מלשון מונרה בלטינית, לזכור, הכוונה מונומנטלי בר זיכרון, בר זכירה. ולנו אין את זה. תסתכלו, הבאיים החמודים, יצרו ציר אקסיס מונדי מדהים לכיוון הקבר של הבאולה באקו, ויצרו את אחד האלמנטים המונומנטליים החשובים ביותר בארץ ישראל, אבל הוא לא יהודי והוא לא לאומי והוא לא ציוני. יש לנו כמה דברים, שאחד מהם זה הרבנות הראשית בצד שמאל שאנחנו רואים, ובית כנסת הגדול של האליטה של רחביה, כן? אבל זה לא בית כנסת עממי, כן? וזה אחד ויחיד בירושלים. יש עוד משהו של הדת החרדית, זה בית הכנסת של בלז, גם כן כ-2,000 מתפללים במקום הזה כאן, שמהווה כמעט ניסיון לסוג של העתקה של בית מקדש, ורואים אותו מכל החלק הצפוני של ירושלים, ומהבחינה הזאת כאן סחטן עליהם. בואו נראה מהם בעצם הסמלים של ירושלים, גשר קלטרבה, גשר המיתרים, משהו צנוע יותר, כן, בשכונת זה, ימין משה. וככה נראית השכונה שלנו, קריית מנחם. יש לנו את השיכונים הגדולים שנראים כמו שלוש אוניות שיוצאות, אבל מה הם מייצגים? הם מייצגים עוני. הם לא מייצגים את המונומנטליות של הנשגב. הם מייצגים בדיוק את מה שכל אחד חולם לא להיות בתוכו. ומעליו, הסיסמה הגדולה של הציונות. מגדל המים של הקיבוץ. ולעומת זאת, אנחנו יודעים שבזמן האמנציפציה באיטליה, אנחנו רואים בית הכנסת היהודי בפירנצה, שנולד ב-1870, אחרי שיצאו מהגטו, והוא מהווה את המבנה השלישי בגודלו בעיר, אחרי הקתדרלה הגדולה ואחרי בית העירייה. בטורינו זה בכלל דבר מטורף, זה נקרא מולה אנטונליאנו. זה בית הכנסת של טורינו, שהיום הוא כבר מוזיאון. אבל אז היו ביצים לקהילה היהודית. הם אמרו, היינו בגטאות כל הזמן הזה כאן, אנחנו עכשיו הולכים להיכנס באים אימא של השמיים, אנחנו נעלה הכי גבוה שאפשר. אנחנו נראה לכולם שאנחנו נמצאים פה. זה מה שפינסקר אמר, אוטו-אמנציפציה, שחרור עצמי. איפה אנחנו? בארץ ישראל. אנחנו גולים בארצנו, בת ים. יש פה סריה נפלאה, סריה נפלאה של מקומות מונומנטליים, צון קדושים, כצון לטבח, הובלנו, לעבר הקטקומבות, לעבר אותם מקומות שאף אחד לא רוצה להיות בהם. למה כל הטוב הזה מגיע לנו? מדוע? כל הטוב הזה מגיע לנו. תמיד נזכר בתמונות הנוראיות מהאינקוויזיציה הספרדית והפורטוגזית, שאנשים יושבים ומדליקים נרות שבת בעלתה, בחשיכה, במקומות שאין אפילו שום חלון, שמא מישהו ילשין עליהם. ככה אנחנו. אם זה מזכיר לכם את הר מירון, אתם צודקים. זה לא שם, אבל ככה זה נראה. גיבוב מתנצל פשוט מטורף. האם אנחנו מסוגלים פשוט להכיר בעובדה שאנחנו חולים? אנחנו חולים. אין שום עם שמתנהג כמונו. איך נוכל לחזור למולדת שלנו בלי לעשות את המעשה שכל כלב עושה? משתין על העץ ומשאיר שם ריח של אורינה, של שתן. ולהגיד זה שלנו, ולראות את זה כל הזמן, ולהגיד הנה אני נמצא בתוך המקום הזה, כיוון שהוא מסמן ומייצג אותי. הר הבית בידינו. אמרה פה מקודם זה, סגנית העורך, ששכחתי סליחה את השם, אורלי, כן? סיפרה סיפור מקסים על זה, על מה שישראל אלדד וחנן פורת אמרו.
איך זה יכול להיות, חבר'ה? נכון שאנחנו במדרגה נמוכה, אבל עד כדי כך נמוכה? עד כדי כך שכל החבר'ה האלה כאן מתפללים לכיוון מכה, מאל-אקצה, ומפנים את האקוז שלהם למקום הכי קדוש לנו, שלהם בכלל לא אכפת ממנו. אכפת להם ממנו כיוון שהוא שלנו, אבל אנחנו לא ניקח אותו. כי מה אנחנו עושים? יש לנו את כותל הבחייה, בחייה לדורות. אחד הדברים הראשונים שיהודה ואני קבענו בפרויקט שלנו, זה שיהיה איסור מוחלט על תפילה בכותל. איסור! יש חלב אם ויש סימילק, יש מטרנה ויש את ההוא, את הרמדיה, חלילה. אנחנו חיים עם הרמדיה הזאת, זאת שנפסלה וגרמה לשיתוק ולמחלות לילדים קטנים, כיוון שאנחנו לא יונקים את האורגינל. ואנחנו חייבים פשוט להתעשת עכשיו, כדי לעשות את הדברים הבאים שיהודה הראה מקודם. אנחנו רואים פה סופר פוזיציה של בית המקדש השלישי, שדרך אגב, אתם שמים לב שהוא תמיר, ולמה הוא תמיר? בית המקדש הראשון היה גוץ מאוד. השני היה גוץ פחות, זה היה 100 על 100 על 100 אמה, פחות או יותר 57 מטר גובה. אנחנו ראינו שבחתך הדבר הזה לא נכון כדי להכיל את האגן המפואר של ירושלים כולה, מה שאנחנו קוראים לזה שדרת הפרפר. ולכן הגבנו את זה בעוד 50 אמה, לגובה של 85 מטר, שתיקחו בחשבון שהצ'ופצ'יק של כיפת הסלע, אותו וב שאנחנו מתכוונים לקחת עם הליקופטר ולהרים אותו כדי להעביר אותו הלאה, כן? הוא רק 35 מטר. כל מי שהיה חבר'ה בשדרת ממילה יודע בדיוק איך אפשר להעביר את המקדשים, המסגדים האלה כאן למקומות אחרים. מסמנים אותם בשחור, אבן אבן, ופשוט מצלמים את הכל. יש לנו סדרה של אדריכלי שימור מופלאים, וגם בעולם המוסלמי, ובעזרת השם, גם בגלל התפיסה החדשה של ערב הסעודית ושל ארצות המפרץ, הם רוצים להעביר בחזרה את מרכז הכובד למכה ולמדינה, וטוב שכך. וייתכן מאוד שאנחנו נצטרך לשתף פעולה כדי להסיר את החטא הזה מירושלים. שדרת הפרפר זה בעצם, תחשבו על סיר פלא. כולנו יודעים בשבת יש סיר פלא, שבעצם החתך שלו הוא כזה. למה נבחר המקום המדהים הזה של הר המוריה? הוא נבחר כיוון שבניגוד לאקרופוליס באתונה, שממנו אני מסתכל כלפי מעלה, במקום הזה כאן אני מסתכל מההר ופנימה, לתוך בית המקדש. זאת אומרת, אנחנו והשכינה ביחד. לא לחינם המקום הזה נבחר כמקום שהוא יהיה הסמל העולמי לקדושה ולמקום. כי אלוהים, ורק בעברית, הוא גם המקום. אין שום שפה, באסלאם אין, הוא נחשב זמן, האל. אבל רק בעברית, אלוהים הוא המקום, וזה המקום בדיוק. מה שאנחנו רואים בירוק מסביב, זה כל האזור שבהם יהיו מבני מלכות של ירושלים. והם ייצרו את קו הרקיע הכי יפה, שהיה אי פעם ושיהיה אי פעם בכל התבל כולה. גם הדברים היפים של מנהטן וגם הדברים היפים של איסטנבול ושל לונדון ושל פריז, יבואו וילמדו מאיתנו איך מייצרים קו רקיע, איך מייצרים ריבונות דרך קו הרקיע של העיר שלנו, העיר הנבחרת. ואחרון חביב, בוא תסתכלו. אנחנו עכשיו נמצאים פחות או יותר בארמון הנציב, ואנחנו מסתכלים לעבר, מדרום לעבר הר הבית, אנחנו רואים את הסתיו המלכותי לשעבר בצד שמאל, שהפך להיות לבניין בית המשפט, שנקרא שערי משפט, על הר הבית עצמו, ואנחנו רואים את התמירות הגבוהה של אותו מקדש שיהפוך להיות לסרגל קנה המידה של כל מה שהוא קדוש ציבורי, ועל כן חלק מקו הרקיע הלאומי היהודי בעתיד הקרוב. עלינו בדור הזה כאן להתחיל וליישם את זה. תודה רבה.
תודה רבה, קיבלנו שיעור באדריכלות, מלהיב, תודה רבה לך. ועכשיו אנחנו עוברים לחלק הסוגר של הערב, ליצור נדיר, פאנל עם רוב ימני. ניר חסון מהארץ ירגיש מה שאנחנו מרגישים בדרך כלל, בבקשה, והרב ישראל אריאל, ראש מכון המקדש, בבקשה. הרב הוא היחיד שהיה פה ביום שחרור ירושלים בעצם, אז אולי נפתח באיזה כמה חוויות מכ"ח באייר תשכ"ז, יום ירושלים. חוויה תמציתית, הייתה לראות תעודת התצפית שהיינו בה, ודגל ישראל מונף על כיפת הסלע. דגל ישראל, זה 2,000 שנה. באותם רגעים נכנסו הסמח"ט, יחד עם הקצין שליווה אותו, נכנסו לכיפת הסלע. כופפו, עוד היו יריות מסביב, וכשהם נכנסים לכיפת הסלע, אני מנקודת התצפית שהייתה סמוכה לכיפה, נראה אותה מה אני חושב. זה מה שאנחנו רואים בתפילה. ואחר כך באו בניך, נגדיר ביתך, ופינו אותך עליך, ותיארו את מקדשך, הנה החשמונאים של דובן. אבל הרגשתי בבת אחת שאלפיים שנה כאילו הצטמקו מחדש, חזרנו אל הימים הראשונים, זאת הייתה החוויה הראשונית של הרגעים שראו עינינו בזמן השחרור. וכדי להיכנס יותר להרגשה, נספר משהו שאולי יעורר גיחוך, אבל זאת הייתה הרגשה אמיתית. כשנכנסנו כבר להר הבית והיינו ליד כיפת הסלע, ישבו שם מוטה גור, יחד עם הרב גורן, ישבו על שער כיפת הסלע. החיילים היו שרועים על הרצפה, אחרי שני ימי קרבות. אני שומע את הרב גורן אומר למוטה גור, מה דעתך שנקבור חללים בהר הזיתים? אומר מוטה גור, חלילה, אנחנו אולי נשאר פה רק כמה שעות, זה לקבור אותם בהר הרצל, שיהיו קברים להורים. כלומר, גם זה שאמר הר הבית בידינו לא האמין שנשאר יותר מאשר שעות אחדות בעיר העתיקה. וכאן אני עובר אל הסיפור הבא. אני שומע שני חיילים שאומרים, שמעת? שני זקנים הגיעו להר הבית. אמרתי, שני זקנים? איך זה יכול להיות? עדיין שומעים פצצות מסביב. אמרתי, בוודאי, עכשיו הגיעו לפה המשיח ואליהו הנביא. ולמה? זאת הייתה הרגשה. אנחנו הגענו, צריך לזכור, המלחמה הזאת התחילה בתחושה שהולכת להיות שואה. מי שהיה יכול לברוח במטוסים מארץ ברח. הכינו בתל אביב בתי קברות ל-30,000 איש. הייתה ממש תחושה של הכיתור של כל מדינות ערב סביב מדינת ישראל, שאנחנו צועדים לקראת שואה. בתוך יומיים שלושה אנחנו
במרום הפסגה של העם היהודי שנער יחד כל השנים, אמרתי, רגע אחד, בוודאי מלך המשיח, אליהו הנביא, אנחנו תכף נראה אותם. בעוונותיי, ירדנו, בעוונותינו כולנו, ירדנו מהר הבית, הכותל, ואז אני רואה שני זכינים. ומי זה היה? הרב ציודה זצ"ל, הנזיר זכר צדיק לברכה, שני מוריי ורבותיי בישיבת מרכז הרב. אז הייתה לי קצת אכזבה, אבל חצי נחמה הייתה לי. אבל אני מתאר את הרגעים האלה כדי להיכנס לתחושה, אנחנו בימות המשיח. אם אתם חושבים שאני מדבר מן הדמיון, לא. באמת הגענו בימות המשיח. רק אנחנו ברחנו. זאת אומרת, ברחנו בימות המשיח, אנחנו נוכלים אותה עד היום הזה. תודה רבה. אז בואו נדבר על ימות המשיח, פחות או יותר. החלקים הראשונים של הספר, אני חושב שאין מה להתווכח, סקירה מאלפת של העבר הרחוק והיותר קרוב, אבל החלק הסוער ביותר, כמו שראינו גם עכשיו בהרצאה, הוא על העתיד. כשאתה רואה את התיאור של ירושלים עוד 20 שנה, של הר הבית, מקדש, מה עובר לך בראש כנציג השמאלנים בקהל? תראה, קודם כל, החלק הראשון מרתק. זה ספר בלשי. ספר בלשי, ארכיאולוגי, היסטורי, גיאוגרפי, דתי. ואני למדתי ממנו הרבה, בכלל אני לומד הרבה מארנון. עכשיו, אני לא רק נציג השמאל בקהל, באולם, לא יודע. אני גם בעוונותיי נציג הלא מאמינים. זאת אומרת, כל השיח הזה דורש ממני אמונה, דורש ממני משהו שהוא מעבר לרציונל כמו שאני מכיר אותו. אני יצור ירושלמי ייחודי, אני חילוני, אני בן של חילוני, וגם סבא שלי, צד אבא, לא היה רב. כנראה לא היה רב גדול, לא. עכשיו, כל השיח הזה דורש ממני, שים בצד את האמונה הרציונלית שלך ותכיר בכך שיש כוחות אחרים. תתחבר לנקודה הסינגולרית, או כמו שאמר אורי צבי גרינברג, אם היא השולט בהר, היא שולט בארץ, וכן הלאה. אני שואל למה? זאת אומרת, מה הראיה לכך? ואם תיכנסו רגע ותסתכלו על זה רגע מהעיניים שלי, כמי שמגדל שלושה ילדים פה בירושלים, שגם הם בעוונותיהם חילוניים, מה אני יכול להרוויח מהר הבית, חוץ מהחששות המוכרים והפחד המוכר? איך אתם יכולים לשכנע אותי בלי לדרוש ממני אמונה, שהפעולות האלו שאתם מבצעים בהר הבית ושאתם חולמים לבצע בהר הבית, יעשו את המקום הזה טוב יותר? עד היום לא השתכנעתי. עכשיו, ביני ובין ארנון יש ויכוח ארוך, היינו מין קרקס נודד כזה, נכון? הופענו כמה פעמים בכמה ויכוחים. וארנון בצדק, וגם אחרים, יהודה גליק ואחרים, עולה למגרש אחר. של מגרש הזכויות. בדיוק. והוא אומר, תקשיב, אתה כשמאלני, כשוחר זכויות אדם, איך אתה רואה את לקיחת הזכות הפולחן ממני ומיהודים אחרים בהר הבית? ואז יש לי תשובה קבועה, הוויכוח הולך ככה, הוא עונה, הוא שואל את השאלה הזאת, ואז יש לי תשובה קבועה שאומר, אוקיי, אבל אם אתה אוחז בשיח זכויות, אתה לא יכול לבחור זכות אחת של קבוצה אחת, אתה חייב להרחיב את התמונה בזום אאוט ולשאול, מה זה הר הבית, איפה הוא נמצא? ובסביבות הר הבית חיים, מה לעשות, מיליוני אנשים, שיש זכויות הרבה יותר חמורות מזכות הפולחן שלהם שנלקחות. הזכות לבחור, הזכות לנוע, הזכות לחופש, הזכות לשוויון, מה שתרצו. אז אתה לא יכול, אם אתה בוחר בשיח הזה של זכויות, שהוא אוניברסלי, אז אתה לא יכול לבחור רק זכות אחת של קבוצה אחת. ואז לארנון יש תשובה מצוינת. כי ארנון אומר, רגע, אבל כשפלסטיני עומד במחסום, אתה לא אומר לו, רגע, אבל מה עם החבר שלך בסוריה, יש לו פחות זכויות ממך? כי הוא אומר לי, זה בעצם whataboutism. כמו שטוענים נגדך כשאתה מוציא מהארכיון איזו אמירה של מישהו מבלד. בדרך כלל טוענים שאני בן של מחבל, אבל...
הטענה השנייה, טוענים נגדך שאתה עושה וואטאבאוטיזם. מה לגביו? אוקיי, בסדר, אז בן גביר אמר משהו, אבל רגע, אבל אתם לא זוכרים מה אמרה חברת הכנסת היא ביאזבק וכן הלאה. וזו טענה טובה. כי ארנון אומר לי, אני לא שאלתי אותך בהשוואה לזכויות של מישהו אחר. אני שואל אותך, מה אתה חושב עכשיו, ברגע זה, לגבי זכות הפולחן שלי במקום הזה? והאמת שזה באמת תשובה טובה, כי אין לי תשובה מושלמת לדבר הזה. אז אני אומר לו, תקשיב, בעיית הר הבית היא חלק מבעיה גדולה יותר, וכשהבעיה הגדולה תיפטר, תבואו אתם עם המספר שלכם בתור עם הזכויות, ותקבלו את הזכויות שלכם. יש תשובות אחרות. והיית עונה, אני שואל באמת, לא בקטרסיו, והיית אומר את זה גם לפלסטינים במחסום? או כשאתה אומר, קודם כל יש לי בעיה, עכשיו בוא ננסה למצוא את תירוץ. כי הרי במהות, שאלתי פעם את זהבה גלאון, אם כבר מספרים לוויכוחים, היא אמרה, תראה, אפרופו עוד פעם שהיה רבה, הייתה מוקד של מתיחות, והיא אמרה, זה הזמן, ליהודים יש את הזכות להתפלל בהר הבית, ואז היא אמרה, אבל זה לא הזמן. אמרתי לה, היא הייתה, זה השנה הייתה 2017, אמרתי לה, את חברת כנסת 18 שנה, שזה בערך 5,400 יום, האם תוכלי לשים את לנעוץ סיכה ביומן ב-5,400 יום האחרונים, שבהם זה לא היה רגיש? והיא כמובן אמרה שלא, ואז השאלה אם זה לא קליפה ריקה, זאת אומרת, האם אתה כבר לא נושא את שיח הזכויות לשווא, אבל בעצם במהות כבר לא קיים ממנו שום דבר. אני התחלתי בזה שאמרתי שאין לי תשובה טובה לדבר הזה. אני מודה בזה. לא, אבל כשאתה שואל את עצמך בפנים, למה... לא, אני אומר, זה מעניין אותי, כשאתה שואל את עצמך בפנים, אבל למה אין לי תשובה טובה? אוקיי, תשובה טובה אין לך, אבל למה השאלה מראש? זאת אומרת, למה מראש נוח לך, אני לא תוקף, אלא רק שואל, מנסה לברר, להגיד, קודם כל ברירת המחדל הזה שהם לא התפללו שם. כעיתונאי, אני רואה, כולנו עוקבים אחר הכתיבה שלך, הכוח שלך, כמו הרבה עיתונים אחרים, במיוחד אתה, הוא לאתגר את הגישה הממשלתית, המדינית, הביטחונית. למה דווקא בנקודה הזאת אומר, קודם אני זורם איתם, ועכשיו אני אנסה למצוא איזו תשובה טובה לשאלות? אז אוקיי, אז פה אתה פותח שיח שהוא הרבה יותר רחב בעיניי, של איך אני תופס את הר הבית, איך אני תופס את הציונות, איך אני תופס את המקום שלנו כאן, איך אני תופס את היחסים שלנו עם האנשים אחרים שחיים כאן. עכשיו, יש קטע בספר שהוא נפלא בעיניי, רק אני חושב שיש לך טעות אחת קטנה, ארדון. הבאתי אותו אפילו כדי לא לטעות. אתה מספר על פגישה בין עוזי נרקיס לבין שין זיין כהנה. ימים אחדים אחרי המלחמה, ועוזי נרקיס אומר, למה שלא תבנו את בית המקדש? ושין זיין כהנה מתחלחל, ואומר לו, אני כבר אמצא איזו אבן שתייה מחוץ למסגד, התבדח. אתה חושב שהוא התבדח. אני לא בטוח שהוא התבדח. למה אני חושב שהוא לא התבדח? כי אני יודע מה שין זיין כהנה עשה לפני 67, על כל המקומות הקדושים שהוא המציא בירושלים, כי לא היה לו מקומות קדושים אחרים, אז הוא פיתח את מערת האריה ואת קבר דוד ואת אבן אשתאול ועוד כל מיני מקומות. ואני גם קורא, כמו שיהודה הזכיר, את אלטנוילנד, ואני רואה שבית המקדש זז למקום אחר. ואני אומר, כוחה של הציונות היא דווקא ביכולת להזיז את בית המקדש, ביכולת להגיד, מה שתיתנו לנו אנחנו נסתדר. אין, זה לא רק שיש ציונות בלי ציון, אלא שמהותה של הציונות זה להסתדר עם מה שיש. אנחנו בכ"ט בנובמבר יצאנו לרקוד ברחובות, למרות שלקחו לנו את מערב ירושלים, לא את מזרח ירושלים. אבל זאת הגישה שלך, ולגיטימית לגמרי. אוקיי, שאלת את זה. לא, בסדר, אבל זה לא עונה על השאלה. בסדר, אבל מה עם אנשים אחרים שהגישה שלהם שונה? למה נשללת מהם הזכות? מה ההצדקה לשלול את הזכות שניתנת לכל מאמין אחר, לכל אדם אחר? באמת, אני אומר לך, אני מודה שאני לא מבין איך אפשר, איך עיתון הארץ מכולם לא נושא את הזעקה נגד זה שיהודים אסורים לשתות מברזייה בהר הבית. אני לא מבין את זה. אז אני אומר לך, לא, נוח, אין לי תשובה מצוינת לזה. לא נוח לי עם זה. אני אומר, רק אני אומר בתמונה הכללית, יש לי חברים פה בירושלים שנולדו בעיר, שהוריהם וסביהם נולדו בעיר, ואין להם זכות הצבעה. אין להם זכות הצבעה לאף פרלמנט בעולם שיש לו איזושהי השפעה על חיים שלהם, בסדר? ואם יהיה להם זכות הצבעה לפרלמנט ברמאללה, זה לא רלוונטי, כן. ולא נוח לי עם זה, לא טוב לי עם זה. אני חושב שזה דבר דחוף יותר. וזה עדיין, אני מודה, והתחלתי בזה, זאת תשובה לא טובה. המצב הוא לא טוב, הוא לא נוח לי כאיש זכויות אדם. היית מרגיש יותר טוב אם היו יכולים להתפלל בהר הבית? הייתי
הייתי מרגיש יותר טוב. כי אתה רואה שהמצב לא נוח. הייתי מרגיש יותר טוב? בוודאי, כמובן. הייתי מרגיש יותר טוב עם כל האנשים שחיים פה בירושלים, היו מצליחים למלא את המאוויים שלהם. חד משמעית. טוב, הרב אריאל, תודה רבה. הרב אריאל, איך אתה חושב שיראה הר הבית בעוד 20 שנה? איך, עוד פעם, יחזור על שאלתו. איך, סליחה, איך הרב חושב שיראה הר הבית בעוד 20 שנה? 30 שנה, 40 שנה? האם החזון הזה הוא בר מימוש בכלל? דבר ראשון, מי שחי את השחרור באותם ימים, הבין שאצלנו אין דבר כזה 20 שנה. אצלנו יכול להיות 20 ו-2,000 שנה, אבל יכול להיות שהכל משתנה ברגע אחד. מי שחי בירושלים המערבית, מה שנקרא, שלא האמנו שנגיע, בקושי היה מותר לדבר על הכותל, על הר הבית, אף אחד לא דיבר. בתוך יומיים שלושה המהפך חל, ואנחנו עומדים בהר הבית, וזכיתי בחסדי השם שהעמידו אותי לשמור על מקום קודש הקודשים. מקום שכהן גדול נכנס לשם בגדי לבן אחרי שהוא טובל חמש צבילות, מקדש את ידם בעשרה קידושים. איך המהפך הזה יכול לקרות? שזה, אנחנו לא אנשים שחיים רק את המציאות כפי שנראית מול העיניים, אנחנו אנשי אמונה. בזכות האמונה הזאת כולנו נמצאים כאן בארץ הזאת מעל 6 מיליון, אחרי תקופה ששישה מיליון עלו באש. בלי האמונה אין לנו מה לחפש פה. להפך, אנחנו באים לפה, שוב מתוך הנחה, יכול להיות שמחר בבוקר אנחנו לוקחים, מי שמכיר את המנורה, נמצאת במרכז הרובע היהודי, לוקחים את המנורה, נכנסים להר הבית, מדביקים נרות בחצרות הקודש, ומחזירים עטרה ליושנה, זה יכול להיות מהיום למחר. אבל אם שואלים מה יהיה בעוד 20 שנה, בעוד 20 שנה יפסיקו לדבר על זכויות. יפסיקו לכאוב את הכאב, למה הוא ככה, ועוצרים אותו במחסום, וכל השאלות הללו. ולמה? כיוון שזאת השאיפה של העם היהודי. באנו לפה, של באמת לבנות מקדש, בלי להזיז אותו לא ימינה ולא שמאלה, אלא במקום שנבחר על ידי הקדוש ברוך הוא. ואז אנחנו, וזה חלק מהאמונה, ומה שאמרו הנביאים, יבואו כל העמים, יעלו להר בית השם, ואמרו, נלכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוקי יעקב, ונלכה ברוכותיו, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. אבל כשהנביאים... המוסלמים והנוצרים מחכים לרגע שאנחנו נשב שם במקום הזה, כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא. זה האידיאל, זה הדגל שאנחנו נושאים אותו, ויכול להיות מחר בבוקר, יכול להיות גם בעוד 20 שנה, זה הכל תלוי בנו. אז אם נזכה, אז כל העולם כולו, ואני מדבר את זה מהמציאות אצלנו במכון המקדש. במכון המקדש מגיעים מכל העולם, ומגיעים 50% מתוך המבקרים שבאים לראות את המנורה ואת השולחן ואת המזבח, זה נוצרים שמגיעים מכל העולם, חובבי התנ״ך, הם רוצים, הם שואלים מתי תבנו כבר את בית המקדש, ואני מתבייש. אני מתבייש, הנוצרי רוצה שאני אבנה את המקדש, ואני, אין לי תשובה. יש לי את התשובה, אבל התשובה היא קצת, תתן לי עוד כמה דברים, אז אני אבצע את מה שעשינו בששת הימים. אז העולם מחכה לרגע שעם ישראל יחזור אל המקום אשר נבחר השם, שנבחר כבר, אני אוסיף עוד משהו לאיש הארץ. אנחנו אומרים, אנחנו מתקרבים לחג השבועות, אז יהודי שהיה לוקח את הביקורים, והיה מביא את הסל של הביקורים, ענבים, ועם התמרים, ועם כל שבעת המינים, היה עומד במקדש, מרים את זה מול מקום המקדש, והיה אומר, והביאנו אל המקום הזה, שזה בית המקדש, והביאנו אל הארץ. אומרת, אצלנו הכל מתחיל במקום הזה, בבית המקדש. אין לנו זכות בארץ הזאת, כפי שיש לנו את המקדש, את הלב,
לב כל העם היהודי ולב כל עבודת השם. בעזרת השם אנחנו מאמינים שארץ, בעזרת השם, משתלב עם המקום הזה, ותצא עיתונות קצת אחרת בעזרת השם. אנחנו מתקרבים לסיום, אז אני אשאל אותך אותה שאלה, בהערכה מפוקחת, לא רק התקווה, מה אתה חושב, איך תראה ירושלים אחרי הר הבית בעוד 20 שנה, 30 שנה, 50 שנה? למרבה הצער, אני חושב שפחות או יותר כמו שזה נראה היום. איזושהי הורדת ידיים מתמשכת ואינסופית בינינו לבין אנשים אחרים שחיים כאן. כשאמרתי קודם על זה שאתם דורשים ממני אמונה, אני מבקש שתסרטטו לי תסריט אחר. תסרטטו לי תסריט ריאליסטי שבו נשיא הרשות הפלסטינית וראש חמאס מכנסים מסיבת עיתונאים ואומרים, תקשיבו, אל-אקסא זה המקום החשוב לנו ביותר, הסמל הלאומי הראשון של הפלסטינים, הסמל האישי הכי חשוב, מה שאתם לא רוצים, אבל מה גילינו שהיהוד האלה קשוחים מאוד ואין לנו ברירה אלא לוותר ולהניח להם לבדור. זאת אומרת, הרי אין אפשר לסרטט תסריט כזה. בעולם ריאליסטי, בעולם של לא מאמינים. ולכן אני חושב שתסריט כזה לא יתרחש מצד אחד. ומצד שני, אני לא חושב שהחברה הישראלית הולכת בכיוונים של נכונות להקרבה כל כך דרמטית כמו שדורשות תוכניות גרנדיוזיות בהר הבית. מצד שני, אני שמח להגיד שאני חושב שגם החברה הפלסטינית בירושלים ובכלל לא בטוח כמה היא הולכת לכיוונים האלו. אז האלימות תימשך ב-level נמוך יחסית, עם גלים עולים ויורדים, אבל אני לא רואה ב-20 שנה הקרובות פתרון לכאן או לכאן. הייתי רוצה להגיד בנימה אופטימית זו, אבל אופטימיות זה מקור ראשון, לא הארץ. טוב, עוד מעט תקום ממשלה חדשה, הכל יירגע, זה יהיה פה אחדות בעם ויהיה בסדר. אני רוצה להודות לכם מאוד, הרב ישראל אריאל, ניר חסון, תודה רבה, ועכשיו, בבקשה, כן. רגע, עם המיקרופון, כן. תרשו לי לקרוש. הרוזים שמתארים בקצרה את רגעי ההגעה שלנו להר הבית, ואיך שגם ייראה הר הבית בעוד 20 שנה. הר הבית בידינו, על פני קומת עיר הקודש, מתנפצת אש מרגמות, וצבא השם שב אל ביתו, נבקע שער האריות. קומת העיר מרקדת, שמחה היא לקראת בנים, לכם הנני מייחלת, הורגת, זה אלפים בשנים. מסתערים הלוחמים אל רחבת ההר המקודשת, ומקיימים שבו בנים לגבולם בארץ המורשת. עיר אבותינו ומקדשנו הייתה לה תקומה, נכבשה העיר עתיקה, חזרה אל חיק האומה. עמדתי מרחוק בהר הבית שהפך לשדה קרב, הנני ניצב לפני כיפת הסלע, ואיך אקרב? פסקה האש בקרוע המחט, הר הבית בידינו, ומחכה השכינה, למתי ייבנה הבית במהרה בימינו. פניתי אל שער המערב, והנני במדרגות, יורד זהיר מן ההר אל כותל הדמעות. האין זה דמיון, העיניי שרואות, הכהן רבי צבי יהודה, מורה הדורות. ולידו עמד שם דפוס חלומות, מורי ורבי, רבי דוד הכהן הנזיר, שני חוזי גאולה, צופי ישועות, זקני הלוחמים, בין כורשי העיר. הכל דמם, בעת הכרזת הרב גורן לעם, בשם כל ישראל,
בשם כל יהודי בעולם, נברך שהחיינו הפורצים והלוחמים, כי שבנו אל הכותל, היינו כחולמים. האמן מהדהד באוויר, אף אבני הכותל יענו בקול, שמחת מושיעים בוקעת סוחפת את הכל. מרקדים הם כתף אל כתף סביב סביב, כי הנה בכותל החרב הופיע אביב. עמדנו בתפילה, מזכירים את חברינו הנופלים, וקורבנם הבקיעו שערי מקדש בעם גאולים. היגון והכאב מתחלפים בשירת עיר של זהב, ותודה לשם, והליל הגדול ובריקוד נלהב. התרגשות מילה את ליבי לפקודת המפקד. עלה ושמור על מקום המקדש ואוהל מועד. אל ייכנס לכיפת הסלע, לאויב ולאוהב, כמצוות השם לישראל בעומדם לרגלי הר חורב. נרעד עמדתי חמוש בשער בית קודשי הקודשים. הנה, הגיע סוף לחורבן, חיי המקדש מתחדשים, ואנוכי לא ידע מדוע זכה דוחנו לנס בפתאום. לא שמועה היא, לא אגדה, מציאות ולא חלום. לפתע הופיעו שבועים, חייני הלגיון זה אחר זה, ויקרא ואומר, ברוך שעשה לנו נס במקום הזה. בראש כיפת הקודש שם מתנוסס דגל לבן ותכלת. הבנתי, מהרה ייכנס לכאן כהן ומעיל כליל תכלת. אמרתי אני לליבי, הרי זה מקום עקדת יצחק. נקרוב יום הבניין ובוודאי לא ירחק. גם אם קשה הדרך ועוד רבה המלאכה, קום יקומו לנו מקדש מלך ועיר מלוכה. יום יבוא ונחזה בנאים לאלפים ורבבות, ונסיע בידינו אבני ענק, אבנים יקרות, מקצווי ארץ יגיעו צעירים נועזים, והמוניהם יעלו ללבנון ויחרטו עצי ארזים. אזי יראו עינינו כהנים לובשי לבנים, מעפילים אל ההר, הממתין זה עידן ועידנים. ותחזנה עינינו בהיכל, והרי הוא בנוי לתפארה, וכהנים בני חשמונאי ידליקו בו את המנורה, אחריהם ינהרו לוויים, ביניהם גם משפחת סגל, מנגנים ומשוררים, וכל שירתם על הדוכן ינסה בראש הערים. כנעים זמירות ישראל, ישירו לשם שיר חדש, למנצח בגנות מזמור שיר, לחנוכת בית המקדש. הניצחון הגדול הראשון שהחזיר לנו את הר הבית בחודש אייר לא התרחש בכ"ח באייר תשכ"ז, אלא דווקא היום הזה, כ"ג באייר, בשנת 141 לפני הספירה, שמעון החשמונאי כבש אז את מצודת החקרה, שמנע מיהודים לעלות מירושלים הקדומה, עיר דוד, אל הר הבית. הרס אותה, ובמשך חודשים טרח יחד עם כל העם להביא לכך שלא יישאר לכל זכר. יש מי שתוהה בימינו איך ייתכן שיהודה המכבי, אחיו של שמעון, אשר כבש את ההר וחידש את העבודה במקדש עוד בשנת 164 לפני הספירה, לא הצליח לכבוש באותה הזדמנות גם את החקרה ולהרוס אותה, או לחילופין אחיהם יונתן, אשר תיהר בשנית את המקדש בשנת 152 לפני הספירה, כיצד השלימו עם הנוכחות הזרה המאפילה על הקודש ומתנכלת להבאת מידים כסדרם. אולם בעצם,
הקושייה הזאת מותחת בנו עצמנו ואפילו ביתר סט. 23 שנים הבדילו בין תיאור המקדש בידי יהודה ועד לסילוק הסופי של שרידי השליטה הנוכרית מהר הבית. אבל במקרה שלנו הנוכחי חלפו כבר 54 שנים והר הבית עודנו אתר אסלאמי בלבד, ללא זכר לכל היבט יהודי בו. רק ביום שישי האחרון, שכל העיניים היו נשואות למירון, התקיימה בהר הבית הפגנת שטנה והונפו דגלי פלסטין. אפילו פתיחתו של הר ליהודים ביום שחרור המקום שחל בשבוע הבא, וזאת למשך 4 שעות בלבד, מוטלת בסימן שאלה. רשויות המדינה אף לא תורכות להשיב לשאלה אם הוא יפתח. ובתמצית, ההר נשאר הרבה מאוד לרשתו, והדרישה הקדושה הזו מוטלת לפתחו של דורנו. הספר הזה מטרתו קודם כל לבאר את הבורות הנוראה ורבת השנים סביב ההר, ואני מודה מקרב לב לכל הרבים שסייעו בידי בהשלמת המשימה הזו, משימת הדור. בראש ובראשונה לאנשי הוצאת סלע מאיר, לרותם סלע האחד והיחיד, לדביר שוורץ, העורך הראשי המסור, לעמית אייזנמן שהכריח אותי להיות רציני ולא חובבן, לעדי זכאי, לשרית רוזנברג, לעדן קנטרביץ', שעמלה ללא לאות על הפקת הערב הזה, למערכנו אנשי מרכז מורשת בגין הנהדרים, למאות התומכים במיזם האדסטארט שאפשרו את הוצאת הספר הזה לאור, לאנשי מקור ראשון שכבר קרוב לעשור מפרסם שבוע אחרי שבוע דף שבועי בענייני הר הבית, ולכל המוני העולים אל ההר במסירות, בטהרה וללא לאות. אני מצדיע לכם ומעריץ. המזכירים את השם אל דומי לכם ואל תיתנו דומי לו עד יכונן ועד ישים את ירושלים תהילה בארץ. אני מייחל ומתפלל שפרסום הספר הזה יביא לכך שרבים יבינו טוב יותר מה איבדנו בהר הבית. מדוע אנחנו מתעקשים כל כך להיאבק עליו ולתבוע את עלבונו? לא נחדל עד שכבוד המקום ותפארתו יושבו לו כבתחילה, עד שמדינת ישראל תכיר בהר כמקום קדוש, עד שתיבנה עיר על תילה והרמון על משפטו ישב, עד להשלמת הניצחון. תודה רבה. אנחנו מסיימים. תודה רבה וערב טוב.